ליטל, מזל טוב. מזל טוב, זה 22, ליטל. 22. איזה כיף עכשיו בדרום אפריקה. וואו, האמת, נכון. אני גם מקנאה עכשיו ב-22 וגם עכשיו בדרום אפריקה. אני מקנאה גם בכל אלה, כנראה שאתה הרבה דברים. ליטל, מזל. היי ליטלוש, המון מזל טוב. אנחנו אוהבים אותך המון. מחכים לך. כשתחזרי מתי שתחליטי. ואנחנו פה. שיהיה המון מזל טוב, שתשמעו כל המשאלות שלך, אמן, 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 שתהיה הכי מאושרת בעולם, שתמיד תצחקי ותשמחי ותקייפי וכל מה שאני מאחלת לעצמי אני מאחלת לך. אני אוהבת לך המון. ואנחנו פה. וכשתרגישי שאת רוצה לחזור, אנחנו תמיד כאן בשבילך. לית בין כל הספרים והלימודים, אני עדיין מתגעגעת ומאחלת לך המון מזל טוב, אוהב. אהובה, אני כאן בסנטרל פארק בניו יורק. מאחלת לך מלא מזל טוב, ונשיקות וחיבוקים, והולדת שמח, מקווה שאת נהנית, שחוגגים לך יפה, שעושה מלא כסף, שקונה לעצמך מתנות, ואני מתה לראות אותך כבר, אוהבת. אני מתגעגע אלייך, תחזרי כבר. שיהיה לך המון מזל טוב, באמת אני אוהב אותך. I have the bigger one to wish you. Lots of happiness. מזל טוב לליטל! מזל טוב לליטל! קחי מה שתרצי, מי יסרב לך? קחי את העולם כולו, מי יוכל לומר לך לא? אם רק תחייכי, מי לא יתאהב בך? מי שאת רוצה יבוא, אל תלכי מי שלא. מזל טוב עד 120, המון בריאות, אושר והצלחה, מכירות רבות והמון כסף, תחזרי אלינו במהרה. המון מתנות. כמובן. לליטל המקסימה והמתוקה ביותר בעולם. החברים שלך נפלו עלינו, אז קודם כל המון מזל טוב, ושיהיה לך הכי טוב שבעולם. ליטלי! אנחנו אוהבות אותך שתצליחי בדרום אפריקה. חיוכים, נשיקות, מחכים לך שתחזרי. עוקבים אחרייך בפייסבוק, מהממת, תביאי כבר מתנה. והכי חשוב, מה? מזל טוב! אוהבות. מזל טוב, אמרתי מלא פעמים מזל טוב, והמון אושר וכיף ובריאות ושמחה והמון הצלחה, ואם תסתכלי ימינה שמאלה מאחורה, אני גם אתן לך חיבוק ויברך אותך. You're welcome to my gate. You can come anytime and happy birthday to you. כמו שאת רואה, אני בחדר של רוני, שמוליק צייר את הציור המקסים הזה, וכולנו מחכים לך שתבואי ותהיי איתנו, ובאהבה מסבא וממני ומכולם, ושתהיי רק מאושרת, ותשמרי על עצמך ואל תעשי שטויות, לא לעשות שטויות ולא להצטלם עם כל כך הרבה כסף, שחס וחלילה לא יחטפו לי אותה. נשיקות חמות, חמות, חמות. וחיבוק חזק של דוב. אוהבים אותך נשמה. ביי. תעשי רק מה שאת אוהבת, רק מה שאת חושבת, שיהיה לך טוב. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לליטל. זמן לאחל לך. כבר עברת בערך רבע חיים. הגיע הזמן שתרגיעי עם הפרנד והמחליקים. כן, את כבר ילדה גדולה והתחלת בעולם לטייל. מקווים שאת ליבם של הבנים תפסיקי לבלבל. תמשיכי. תפסיקי. יאללה. אז מי כמוך יודע שכל חוויה קשה או קלה בונה לנו את האופי. תסתכלי במראה עמוק בעיניים ושם תמצאי את היופי. מזל טוב, אוהבים אותך. ליטל, רגע, אני מבשלת.
מזל טוב, שליטום, עוף מאורז בתנור, קרובית מטוגנת, דברים טעימים. מאמי, תעשי כיף חיים, אל תקשיבי לאף אחד, אם לא בא לך לחזור, לא לחזור. תבלי יפה, ביי, אוהבת. ברכת יום הולדת, אבל אתמול יצאתי והשתכרתי ואני לא זוכרת כלום, אז מזל טוב. היי ליטלי, מה העניינים? אני מקווה שתעשה חיים ונמצאת עם כושים. אני רוצה להגיד לך מלא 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 מזל טוב ושתהיה הכי מאושרת בעולם ותחזרי כבר מתגעגעים אלייך פה וזהו, הרבה אושר ואושר ואושר ובריאות מזל, שיהיה לך הרבה מתנות ובלונים, הרבה אנשים יאהבו אותך. אני לא ומזל טוב, הרבה. יש לך זמן לגדול. כמה יפה. קחי את העולם כמו פרי, קחי כל מה שאפשרי, אין אחת כמוך, את כבר יודעת שתוכלי תמיד לבחור כל מה שתרצי לזכור. ליטלו, שיהיה לך הרבה מזל טוב, תעשי חיים, תחזרי הביתה מהר, אנחנו מחכים לך פה. שלום יקרה, אני וכל חבריי מתגעגעים אלייך המון המון. אנחנו מתגעגעים אלייך פה, אני באמצע משמרת סוערת, ויש לי מתנה בשבילך. ליטלי אהובה, שיהיה לך מלא מזל טוב. אני מקווה שאת עושה חיים בדרום אפריקה ונהנית ורואה הרבה נופים חדשים. זהו, אני אוהבת אותך מלא. חשמתי כי אני גרועה בברכות כאלה. לית קטנה, את חוגגת לך יום הולדת כל כך רחוק ועם זה את כל כך קרובה וכל כך איתנו כל הזמן. מה אני אאחל לך מותק? שתעשי חיים ותצליחי בכל מה שתעשי, שכל החיים יקיפו אותך באהבה ושתמשיכי להיות נשמה ובחורה שכולם רק רוצים להיות בקרבתה. אנחנו פה ממתינים לשובך וכל כך מתגעגעים, אז תחזרי כבר, תודה. מה אני מאחלת לך? אושר. תמשיכי להיות כזאת מוי, ביי מוי! מזל טוב, אהובה שלי, אוהבת אותך הכי בעולם. איזה כיף לי להיות איתך בדרום אפריקה. מאחלת לך את כל האושר שבעולם. היום יש יום הולדת, כולם אומרים כולם. היום יש יום הולדת, לא לכולם, רק לכבודך ליטל, רק לכבודך שרים היום כולם. ליטל, מזל טוב! אהבות אותך מלא ואת חסרה לנו המון. אנחנו מקוות שאת נהנית שם וחוגגת יום הולדת כמו שצריך, וגם אנחנו לא איתך, תמיד את איתנו. הנה, כאן. אוהבות אותך מלא. ביי, נשיקות. היי ליטל, חג שמח. יום הולדת. מזל טוב, באמת תהני ותחגגי שם בדרום אפריקה הרחוקה. מתגעגעים אלייך וניפגש בדרום אמריקה.